אז בפעם הקודמת, לאחר שחקרנו את ה... בפעמים הקודמות, לאחר שחקרנו את המערה וראינו מושבת יצורים דגיים משוריינים מעצבנים, כמו ליזרד פולק, טיפשים יותר, עם משפחה שככל הנראה ליד שדה קרב עם דראו שעמדו שם, שמידנייט חקרה אותם, החלטנו לנוער, אין לנו כוח, ולהמשיך לנסות לחפש את אותו יצור גדול. נפגשנו בדראו שסיפרו לנו על כך שבירידה למטה יש מלחמה בין בית אחר, ששם זה הקווים הקדמיים, והמשכנו לחפש אדם, ושאלנו אותם טיפה על המפלצת, והמשכנו לכיוון שהכווינו אותנו אליו. פגשנו ביצור גדול, עם רונות קסומות, שעשה לנו שמות ומידנייט עשתה בו שמות. ואחרי שסיימנו לטפל ביצור, אחרי נסיגה טקטית, הקרבה של מידנייט והחזרתה של מידנייט לקרב, גילינו שהיה שם תינוק קטן, והרמת נוצר. אז את התינוק אמרנו, אוי, איזה חמוד, ועכשיו אנחנו נדון בשיחה על מה עושים איתו. באוצר נמצא סכין נוספת ששיר מאוד כועסת עליה, שהפכה לחרב עם הסכין הקודמת, ועוד כמה שלל של זהב ודברים קטנים ונחמדים. אוקיי. והיום לדעתי כדאי ש... נדבר על מה אנחנו עושים עם היצור הקטן הזה. כן, אוקיי. אז... סתם אני כן הייתי רוצה לעשות את הפרק של צל כרולפליי. בסדר, אני אומר, בוא נסיים את זה, נעלה למעלה, נגיע לרוב. כן, נסיים את זה מהר, נעלה למעלה, ונעשה סיכום לצל מה הייתה חלק מהשיחה. אז מידנייט מרימת היד, שזה בערך מגיע לגובה של החזה של אחד מכם. ואף אחד לא שם לב. לא הורגים אותו. מידנייט, לא הורגים אותו. אוקיי. הוא נראה כמו הבהיר הגדול, רק יש לו... הוא פשוט קטן יותר, הוא בערך בגודל של חתול גדול, והוא מסתכל עליכם כזה... ואתם רואים את הפעם את הרונה שלו קרק. מידנייט, רגע, יש לו גם רונות? כן. אני אדבר איתו, תצאו את מי אחרת. לא. שיר בתגובה שואפת שני מגיעים. בוא נראה okay. מה אנחנו... אוקיי, okay, בוא נראה רגע. אני רוצה לגדל אותו עם החיות שלי. נו. אבל... לא... שיר. לא יודע, כאילו, אני אגיד לך את האמת, אני לא קראתי הרבה על בהירים, אז אני לא יודע... אירן, מה הרמת ידע שלי על בהירים? מה אני... ארקנה או היסטורי? לא גלגלת את זה כבר? גלגלת, הצלחת סביר אז. אני לא זוכר, אני אומר. איזה רמאי מנסה לגלגל פעמיים. לא, אני לא זוכר. איזה רמאי. אמרנו, הבהירים הם יצורים קסומיים, הם מפלצות, שנוצרו על ידי ענקים כדי ללחם בדרקונים. נכון. אני יודע את זה, השאלה אם הדמות יודעת. כן, כי גלגלת את זה, וזה מה שאמרנו. אוקיי, נהדר. ולמה המיקום שלי... אני מקורא את זה, אבל אנחנו... קשה להסתובב עם דבר כזה במבוך. נהיה, המיקום שלי התלגנו. אז חייבים להשאיר אותו במבוך? את חושבת שאת יכולה להסתובב עם דבר כזה בחוץ עם הגודל שהוא מגיע אליו? לא, ייקח זמן. ואנחנו יכולים לסחוב אותו עקרונית, אבל... אתם גם יודעים ש... אתם גם יודעים שהבהירים עצמם מעדיפים... מערות ומקומות תת-קרקעיים. אנחנו יכולים להשאיר אותו פה. כאילו לא להשאיר אותו פה, אנחנו יכולים לקחת אותו איתנו אם אתם ממש רוצים. אוכל זה לא בעיה. האמת שאני אולי... אני מתחיל להסכים עם מידנייט, תקשיבו, הרגנו את ההורים שלו, אתם רוצים להשאיר אותו כאן למות. אנחנו לא רוצים להשאיר אותו למות, אנחנו רוצים לקחת אותו לסיבוב במבוך. תקשיבו רגע, הקרב הזה שהיה לנו איתו זה היה אחד הקרבות עם אמא שלו או אבא שלו, מי שזה לא יהיה, זה היה אחד הקרבות היותר קשים. אני רוצה ללכת לבדוק איך בהירים מתרבים. בכל מקרה זה היה... סיימת?
בודק את, את המין. מה אני צריך לגלגל? נייצ'ר? כן. אוקיי, תמשיך לדבר בינתיים, הוא יכתוב את התשובה בצ'אט. אוקיי, בכל מקרה, אני חושב שהדבר ההומני יהיה לעשות גם לנו וגם לאנשים אחרים זה להרוג אותו עכשיו. אבל לא. אתה טיפלינג, אתה לא הומני. לא, אתם לא רוצים ילד וגם לא בעל חיים כזה חמוד. המחשבה ש... כמעט לומר הדבר היומנוידי. היומנוידי. הדבר האחרון שאני רוצה זה להשאיר את הדבר הזה ואז היא מטביעה דרך חקירות לדראו. That's a bad idea! רגע, רגע, אני סומך מצוין על הדרואידים, היא חושבת רק על עצמה. אוקיי. על הדרואידים. לרגע יש פה חברה דרואיד טובה שאפשר לשאול אותה? שיר, כל מי ש... האמת שאולי היא באמת תוכל לגדל אותה. היא באמת אולי תוכל... יש פה עוד דרואידים? אוקיי, תנו לי רגע לשאול אתכם שאלה. חזקה. תנו לי רגע לשאול אתכם עוד שאלה. כמה אתם מכירים אותה? אני מכירה אותה, היא חברה טובה, ויש לה חתול נחמד שכיף לשחק איתו, ודוב... כן? כן שיר, היא חברה טובה שלך? מה הצבע האהוב עליה? מה היא אוהבת לעשות בזמנה הפנות? איך קוראים לי? במי היא מאוהבת? האם יצא לכם לרחל ביחד? אני מדבר על דברים כאלה עם חברים שלו, זה לא משנה איזה צבע הם אוהבים. אברוס חוזר, עולה מעל הרמפה פה, ואתם רואים שהוא פשוט, הידיים שלו עד לכאן מכוסות בגו כחול, וגם חתיכות נופלות ממנו, וגם החלק הקדמי של החזה שלו גם מכוסה. שיר. טנק. תודה. רגע, מה אני נהי? גבר או אישה, אני מזהה משהו? קטרתי לך. אוקיי, בכל מקרה שיר, את לא באמת מכירה אותה, היא לא חברה שלך, לא כל מי שמצליח לסבול אותך במשך שתי שניות הוא חבר שלך, אני מצטער לבשר לך על זה. קיירו, זה שאתה לא אוהב לעשות חברים זה לא העניין שלי. לא, הוא פוחד פשוט שיהיה עוד טיפלינגים בדרך אם הוא עושה חברים. אני רוצה לטעון שלאורך השיחה הזאת אנחנו עושים שורט רסט. כן, כן. אתם יכולים לעשות שורט רסט, כן. אוקיי, בכל מקרה שיר, את לא באמת מכירה אותה, את ממהרת לסמוך על אנשים שאת מכר תוך שנייה, אוקיי? לא חברה שלך. יש לה עץ מדבר וחתול נחמד. אז בואו ניתן לה את כל הכסף שלנו ו... לא, מה זה קוראים כל הכסף שלנו? קיירו, יש לנו או להשאיר אותו פה חי, או להשאיר אותו פה מת, או לקחת אותו איתנו למעלה או למישהו. שלושה אופציות, ארבע אופציות, היתר דיוק. אני לא מקבל את הלהרוג אותו. גם אני לא. מבחינתי, at the moment, it's an innocent. אוקיי. לא חושבת להשאיר אותו פה בשביל שהדראו ייקחו אותו. That's a bad idea that will bite your ass. הוא ניגש למידנייט, וביחס למידנייט הוא בערך בגובה החזה שלה, אני חושב. והוא... מסתכל, נראה שהוא מנסה לרחח ולתפוס את התיק שלה. רגע, שנייה. אני מניח ששם היא מחזיקה את כל הגוד בריז. היא מתחילה להרביץ לו עם המכה כזה, איך מפה? לא. שנייה. אוקיי. אברוס, אוקיי, חכו, אברוס, אתה יכול רגע לבוא שנייה הצידה? שפ, סגרתי את רול 20 בטעות? אכלת אותה. אוקיי, אני ואברוס הולכים רגע הצידה, ואני אומר לו, אוקיי, תראה, כרגע איך שזה נראה, זה נראה הדבר הבא. שיר, יש לה לב מעט רחוכי, והיא חושבת שכולם חברים שלה, אז היא רוצה להשאיר את הבעל חיים הזה אצל הדרואידית, אוקיי? צל הוא... אני מעריך אותו, לא ידעתי שהוא עד כדי כך צדקן, אבל מסתבר שאם זה בעל חיים קטן ומשכן אז צריך לרחם עליו. באמת? לא היית מופתע מהפרי דרגון? מהפרי דרגון? כן, אתה לא זוכר שהוא התעקש על זה שנחזיר את הפרי דרגון לחיים? כי הוא זה שהרג אותו, אז הוא מריח על זה. כן, אתה צודק. בכל מקרה, אני פונה אליך כרגע. כי מידנייט רוצה להרוג אותו, כרגע אני נוטה פשוט לחסל את המטרד הקטן לפני שהוא יהיה מטרד גדול.
ואני יודע שאתה יותר רציונלי, אז אני מפרדתי אותך רגע מהסחות דעת שלהם, ותגיד לי אתה, מה אתה חושב על זה? שנייה, מינו, תן גגל דקסייב. ערן, אני רק מזכיר לך שיר שדוחף את עצמה בין מידנייט ליצור וכזה עובד למי. לא, לא, לא. רגע, לפני זה. עזר! שמתי את הדיסי ב-11, נו, באמת. זה אני, אתה שכח. אז הוא בא לנסה לתפוס למידנט דיק, ומרביצה לו כזה, ומרצה לו שוב, וכזה פותח את הפה שלה, ומרביצה לו שוב, ואז הוא פולט עליה יריקת ברק קטנה. כן, זה היה צל. אני אתם בינתיים רואים פלאש של אור, אני חושב שזה ברק. כן, אני בינתיים מסתכל על הורוס ואני אומר, אתה רואה? זה מה שאני שם. בגלל זה אני צריך שאתה תקבל את ההחלטה הרציונלית. הורוס. אוקיי, אני מבין למה להרוג אותו. רגע, מידנייט תגיב על זה איכשהו? מידנייט מתחילה להטיל לחש, ואז... ואז שיר עוצר אותו. אסמייל ג'אס פול אומרסו. כן. אני מזכיר לך, יש לי הצעות. מטר וחצי, לא כל כך קטנה. יש לי הצעות, והייתי רוצה לנסות to have heard את השיחה של שחר והרוס. של קיירו והרוס. של קיירו והרוס. אוקיי. אני חושב לעשות את זה יותר מדי רחוק. לגלגל משהו או... אנחנו לא עשינו יותר מדי רחוק להשגיח עליהם מן, אבל כן התרחקנו. יש לך perception of the wazoo. כן, תחליט. לגלגל ותחליט אם זה בסדר מבחינתכם וזהו. אני מניח להרוס לא יותר מדי שקט. כאילו הוא לא כזה, אוי לא... אני לא רואה פה משהו שהוא יסתיר. כן, אבל אני הייתי מגלגל את זה בחיסרון כי יש קרב של שיר שהיא רבה עם מיד. זה לא באמת קרב. זה לא באמת, אם יש לכם בעיה עם זה שהוא פשוט שומע אתכם, אז אני רוצה לגלגל סטלף, הוא יגלגל פרספשן ונראה מי מזה. אני אגלגל סטלף. עם קריזמה, לא עם דקסטריטי. אני רוצה ששיר כן תגלגל קונסל. אני אגלגל קונסל, אוקיי. סטלף עם קריזמה. לא, שרנק! אני לא עושה... אני לא עושה את זה עם advantage, בגלל שזה לא visual based, אז... אוקיי, זה עוד פלוס 2, כי יש לי עוד 2 בקריזמה. אז 23. אני מתאים perception? חיירות טוב עם קריזמה, כן. שיר כרגע שמאל. רק אומר. כן, אנחנו אותו גודל עכשיו. אוקיי, that's it. אז צל שמע קטעי מילים. אל תגרו לי לבוא לשם. צל שמע קטעי מילים ומלמולים בעיקר. בסדר. אולי הצד של הברוס. צל עכשיו גורר הצידה את היצור הקטן. אני מניח שאני גורר אותו לפה. ואני אשמח בבקשה שתזיז אותו אליי, ואני מלטף אותו מרגיע אותו בינתיים. גלגל animal handling. Can have some of my food if you want. אני רק רוצה לומר שאני הרבה יותר חזק ממנו, אבל סבבה. עידן, אם אתה... בקשור לזה שאתה מנסה להרגיע אותו. יש לשיר סטקים עם בשר אח בראש בתוך הטיק כדי להכיל את האח בראש שלה. אתה יכול להביא גם לו. בתוך הבור. You get to bite by the lizard. שנייה, יש לי קצת בעיה עם המסך שלי. סניים שלי, גאוי. סניים שלי. סניים שלי. יצא לי נאצ'לו. סל, הנה אוכל, ואז הלטה פשוט טרח על כל היד. אני מניח שמה שאני אנסה לעשות עכשיו זה להציע לה מהאוכל שלי. איך אתה יודע שזאת שיר? ומה שהייתי רוצה להגיד לכל השאר זה, תקשיבו.
אנחנו לא הורגים את היצור התמים הזה, הוא תמים. אנחנו יכולים, אם קשה לכם אם לא להרוג אותו, אז אנחנו יכולים לתת אותו למישהו שנקבל מזה איזשהו בנפיט כלשהו. בין אם זה חברות מהדרואידית, או בין אם זה הצעה נוספת מבלקסטף, עזרה כלשהי נוספת מבלקסטף, או כל רעיון אחר שעולה לכם לראש, שמשאיר את היצור הזה בחיים. אוקיי, שנייה. עכשיו. אתה מנסה לגרור אותו, לתפוס תשומת לב שלו לכיוונך, והוא די מתעלה ממך, הוא עדיין מנסה להשיג איכשהו את התיק של מידנייט. אני כבר הייתי בטוח שאני הולך להטיל עוד דקסייב, אז זה היה בקטנה. יש בתיק של מידנייט. יש בריז. יש המון המון בריז. אני בטוח שגם לי יש בריז ממך? כן, אבל לא יש המון! לי יש... My point being... Out of character, מה שעשיתי הרגע היה להתייחס לעובדה שצל הוא מנסה להיות goody good shoes בקבוצה של evils. הם לא כולם evils. אני פשוט misunderstood. רגע, מה ה-alignment של midnight? מה ה-alignment? אני פונה לצד האפל שלכם. איבל לא פול, לא? לא פול איבל. לא, זה היה כאוטי ניוטרל איבל. ניוטרל איבל. כן, ניוטרל איבל. כן, נשמע לגיוני, אוקיי. אירן, אני רק רוצה לומר, אם אתה מדבר על ריח, בתיק של שיר יש... אני שנייה, זה פשוט... זה נמחק לי, ואני מעדכן כאן את המשקלים, כי נמחק לי משהו מזה. יש לה 5 קילו של בשר רך בראש בתיק, אז... קיירו. אני מכבד את מה שאתה אומר, אני חושב שזה חלק, אנחנו צריכים גם להתחשב בשאר רגשות הקבוצה, ונראה שהם יכעסו עלינו יותר אם נרצח אותו. אבל אתה מבין את זה שאם אתה בעד להרוג אותו ולמעשה לגאול אותו מייסוריו, אז זה אתה, אני ומידנייט, אנחנו 3 והם 2, זה יותר רגשות הקבוצה. תראה, אני לא דחוף לי לרצוח אותו, אם באמת אנחנו נראה, אני כאילו, אני בסדר, אני... אתה... אז אם נראה לי לא מאוד... הבנתי, אתה יכול לחכות שהוא יגיע לגודל כזה כמו... אני לא דואג שהוא יגיע לגודל הזה. אני חייב לתקן אותך שחר, מידנייט לא רוצה להרוג אותו בשביל למנוע, להציל אותו. פשוט לא רוצה להשאיר אותו לדראפ. כן, לא אכפת לי למה, היא רוצה להרוג אותו, אני בעד, אני משתמש בזה, לא באמת אכפת לי מה הנסיבות שלה. אבל... אני מבין את זה, אני עדיין חושב שאולי אנחנו צריכים עדיין להתחשב ברגשות הקבוצה, אני חושב שזה יכעיס אותם יותר. אז כאילו כן, אז אני, אם אנחנו נהרוג אותו, לי לא באמת שלא יהיה כזה אכפת. הוא לא מעניין יותר. אז אתה אומר שלא אכפת לך. הייתי מעניין את הדבר ההפוך. אם נהרוג אותו, לי לא יהיה אכפת, אלא אם נשאיר אותו בחיים, אני בסדר עם זה. אתה לא שם. בזמן שהשם אתם מדברים על זה, והוא מידנייט מנסה להרחיק אותו מהתיק שלה. לא, מידנייט עסוקה להרביץ לשיר. אוגאדמת, אתם צריכים שאני אחזיק אותו. אז הוא מנסה לטפס על מידנייט ככה, הוא מספיק ארוך בשביל להניח עליה כפות רגליים ולדחוף את האף שלו פנימה, הוא מנסה לחפור אותו חתיק למצוא את הגודבריס. I would like to... הוא צריך לגלגל דקסם כי יש לי מלכודת עכברים שם. אבל את לא עושה שום דבר כדי למנוע את זה. לא, ערן, אני מבקש שהוא יגלגל או טמבל או שר נגד שיר, כי היא מנסה לחסום את הדרך בינו לבין מידנייט. מידנייט מנסה לנשוך את זה, זה מעל פרוותי ונושך את אותו. איך שאני מדמיין את זה, זה ששיר מנסה פחות או יותר לתפוס בגוף שלו, בזנב שלו, כדי למשוך אותו אחורה, בזמן שמידנייט מנסה להרביץ לשיר, בזמן שהוא מנסה לחפור בתיק של מידנייט. כן. בואו נעשה כולנו אתלטיקס. בכל מקרה. טוב, אז רגע, מה ה-DC לדקסיב? להרוג אותו אתה רוצה? 10. אני פשוט חושב לטווח הרחוק. שנייה. הבנתי. אני יכול לראות את זה. קניתי 2, שמתי 1 בתיק שלי, 1 בתיק של מישהו אחר. הוא מצליח. הוא כזה... את שמעת כזה? את שמעת כזה סנאפ, אבל... מאחור רבי כזה... הנה, זה האתלטיק של שיר.
שתיים. אני פשוט אגיד לך מה ורוס, אני לא יודע גם כמה אפשר לסמוך על הדרואידית למעלה. כן, אתה יכול להביא לה את זה, ואני מזכיר לך, היה לה גולגלות במערות לידה שאין לנו מושג למה, ומי הרגה, כי זה כנראה שייך לה, והיא כנראה זו שעשתה את זה. הדבר היחיד שאנחנו יודעים שהיא דרואידית ואיך בת המחות של עקומה. היא טובה גם שזה של הדרקון. אם יכול. אוקיי, מצוין, כמה גודבריז יש? 90. או גאד. טוב, חבר'ה. הוא אוכל לנו את הגודבריז. אוקיי, סבבה, לי לא באמת. כן. את שומעת מה שהוא חופר? את מרגישה מה שהוא חופר בתקשלך ומשהו כזה ממש מתנפל בתוך התקשלך, ואז הוא לבסוף מוציא את הראש שלו וכל החצי מקור שלו מכוסה באדמדומיות סגולה כזאת. עם כזה. עכשיו אתה שמח? עם כזה. טוב, להרביץ לו. אוקיי, שנייה. תיתן פתרון אמיתי או שאני בעד להרוג אותו. זה היה זה, הדרואידית היא לא פתרון טוב. בלאקסטאף. אני מפחיד שאני לא סומך עליה. אתה חושב שבלאקסטאף תרצה אותו? אני בטוח, שבלאקסטאף עם האמצעים שלה תמצא משהו שמשתלם לה לעשות איתו, ואולי זה גם משתלם לקבוצה שלנו. מידי תוך כדי שהיא נושכת לשיר את הזנב. תשלום לטווח ארוך זה טוב. כנפיים, לא, אתה תנאה, כי לשניהם זה... היא מעלה את הראש, אולי ניתן אותו למד מייג'? לא. אני לא חושב ש... ואני לא רוצה להביא את זה, להביא אותו לבלקסטאפ שתעשה בו דברים רעים וניסויים. אני אמר שתעשה בו דברים רעים וניסויים. אז זה להרוג אותו, כאילו... שנייה רגע, שיר, למה את סומכת על דרואידית שאת מכירה בדיוק חצי שעה מאשר על בלקסטף, זאת שהיא המעבידה שלנו. תסביר לי את ההיגיון הזה, בבקשה. כי עם הדרואידית ישבתי ודיברתי, היא הייתה אמינה, דרואידים דואגים לטבע, והיא בדיוק אמרה ש... והביאה הסבר טוב מאוד למה יש שם הרבה מתים. אבל... מה היא הסבירה? יש 1,000 שלטים בקומה שכתוב במלא שפות לא לפגוע בטבע, ויש קברים, והייתה רוח של יצור שפגע בטבע שביקש שמפים שרבית קוסמים למקום באז וכל האנשים האלה פגעו בטבע. כן, אנשים מתים אוקיי, בוא נעשה ככה. מידנייט היא עומדת על שיר עם זה, תוך כדי שהיא חונקת את הזנב סעיר של שיר, אפילו שאין הזנב, ואז מורים את הראש. בוא נעשה ככה, בוא ניקח אותו לדרואידית, אני אדבר עם הדרואידית, ונראה מה דעתה. יכול להיות שאפילו היא לא רוצה אותו. ואז ניקח אותו לדרואידית. אנחנו פחות סומכים על הדרואיד. אני אגיד שגם אם... זה לא נותן לנו משהו. יש לך סנדינג? יש לי מה? סנדינג. חבר'ה, סליחה, אבל שעה 10 דקות, אנחנו למעלה. כן. יש לי סנדינג. תשאל את בלאקסטאף אם היא רוצה אותו. בבא, אני מבזבז 5th level spell כדי לעשות סנדינג. שיחת טלפון אחת. 5th level. עדיף לבזבז קסם של רמה 5 ולהפסיק את השיחה. יאללה, כן, אני שולח ל... היי בלאקסטאף, מצאנו גור של בהיר. את רוצה אותו? ולא, אנחנו נביא אותו לדרואידית או שהוא מת. ביי. You can reply to this message. זה באמת מה שאתה אומר? אנחנו הולך לדרואיד או שאנחנו הורגים אותו? כן. או דרואיד או שאנחנו נהרוג אותו. ביולדר קטן עם כוחות קסר. בהיר קטן עם כוחות קסומים. להדגיש שהוא מיוחד. כדי להדגיש שהוא מיוחד. תן לי רגע לחשוב על זה. מידי הולכת לקארו, מסתכלת על קארו. רגע, שנייה, תחזור על זה פחות או יותר? על ההתחלה בעיקר? היי בלאקסטף, מצאנו בהיר צעיר עם כוחות קסם. את רוצה אותו?
אם לא, אנחנו ננסה להביא לדרוידית. או נהרוג אותו. אלן, גלגל D90. למה? יש לי 90 בריז, גלגל D90. לא, אני גלגלתי משהו אחר. אתה בודק כמה נשארו? אתה בודק כמה אוכל? כן. אני ב-17 hit points, אני מתחיל. אם באמת מידה מפסיקה להרביס לשיר ולבדוק את התיק שלה, הוא אכל 29 גוד בריז. אוכל 29 גוד בריז? איזה בלס! קאונטר ספל! יאללה! מעולה, יש לי מלא כאלה, בוא נראה מי אלה. בוא נסיים ראשון. אני חושב שהוא... וול אוף פורס! יופי. נאו, יו קן! פורס טייפ. איניווי. זה הצעקה. יאללה. אוקיי, יאללה. מה היא אומרת? שנייה, אני מנסה אחזה. אתה באמת חייב לעבור על זה. מידנייטס. את יכולה גם לעשות אותי גדולה יותר? מי זה שומרת קונצנטריישן ומוציאה לך לשון? למה לא? זה בבקשה. כמה זמן לצפל את זה באמת? דקה אם אני לא טועה. דקה, כן. אחרי דקה גם בוק. כן. יאללה, את יכולה לעשות אותי יותר גדולה מזה? שנייה, אני מלטיל לחץ ואת רואה את החיוך הזדוני שאני נהיה כאילו. אוקיי. תגלגל איזה לחש, אתה מטיל עליה בזמן שאירן קוטט. כן, תעשו שזה זה בזה, אנחנו רוצים לנסות לסבור את זה כדי שנעלה למעלה. I will cast this spell. אוקיי, מה שהיא אומרת זה, בטח שכן, תביאו אותו, אבל בבטחה. אם הוא עושה צרות, תשאיר אותו אצל הדרוידית. אם יותר מדי צרות, תהרגו. אוקיי. אתה אומר... אומר לנו את זה? אני אומר לכם טוב. אוקיי. אם כך זה סוכם. אתם רואים תמיד בסדר עם הדרואידית. מעולה, אז אני פותח את הבור ו... רגע, אנחנו לא זורקים אותו, לא רגע, חכה. לא, הוא יאכל את מה שבבור, עדיף שצל ירים אותו. כן, הוא יאכל את הדברים בבור, הוא יהרוס אותו, אתה לא רוצה להכניס אותו לבור. צל חזק שצל ירים. כן. האם יש לכם לתת לי enlarge? יואל? כן. יואל יש לתת enlarge. האם old person יעזור לך? לא. האם אתה רוצה הייסט? 63 אני אביא אותך מעל המקסימום. לארג' והייסט והנעליים, אנחנו למעלה מאוד מאוד מהר. In large זה 1 minute. כן, גם הייסט. אוקיי. אני אתיר עליך גם גלו, שיהיה לך נחמד. אתם יודעים שכל מה שאתם צריכים זה להגיע לחזרה לקומה למעלה ולהגיע למראה. כן, אנחנו יודעים, זה לא משנה את השטויות שאנחנו עושים כדי להגיע לשם, אנחנו רוצים לבזבז. כן, קחו בחשבון שאני על kind of low hit points ואנחנו צריכים, אגב, אני לוקח את זה בתור short rest. כן, מרדי, עשינו short rest. כן, מי נתתי לה אור אוף זה, אז בוא נעשה ככה. יואל, זה לא, טוב, סבבה. זה לחש? הבנתי, זה פשוט לא מאוד רלוונטי כרגע כי אנחנו שנייה עולים, אז... בסדר, יש לי לחשים, מותר לי. Go for it, יאללה. אז יאללה. 61. אז 61 לי? מי ידע שאנחנו כל כך צריכים סנדינג, אני אשאיר את הסנדינג הזה. סנדינג זה שימושי? כן. תקשורת זה תמיד טוב. זה, עידן, כמה היטפנס מוכרים לך? רגע, פלוס השש הזה, אני עונה לך עוד שנייה, חסרים לי 33. 33, אז קח 33 בריז, אאוט. נקסט! תנק שלו. איך אתה לומר? תשע. תשע, עוד תשע בריז לך, זה 44. לא, 42. אוקיי, עוד מישהו? קיירו? כן, מה? בריז? כן, תביא כמה. כמה אתה צריך? תגיד כמה. עשר. 54. אוקיי, נשאר לי... שבע זה... יאללה, כל מי שצריך עוד בריז שיכתוב בצ'אט, השאלה היא דן, אתה עושה עצירה אצל הדרואידית או לא?
אם דיברנו עם בלאקסטאף, אני הולך לשאול על בלאקסטאף. אם הוא מלא צרות, אם הוא יצור זה מלא צרות, אז... להרוג אותו. אם יש צרות, אז רואים את זה. כן. אוקיי, אז we are all full of hit points. יש אפילו temporary hit points. יואל, שאלה זריזה. האם יש לך עוד enlarge? האם יהיו לך שניים? האם אני יכול להטיל שני... לא, זה concentration. לא, כאילו, יכול אחרי השני. לא, לא. המחשבה שלי זה, I'm not sure I can squeeze into the portal. כן, יש לי עוד שני enlarge. לא, אתה יכול לעשות squeeze לפורטל, איך שאירן הציג את זה. אוקיי, סבבה. אתה רוצה enlarge? אני יכול להטיל על היצור הזה polymorph. You were thinking too much about whether or not you could. You didn't stop to think whether or not you should. Should. No, Eran, אתה צריך להבין האם אנחנו... If we should, זה לא רלוונטי פה. It's never. Okay. Polymorph עליו יהיה נהדר. Enlarge עליי זה גם אופציה. ואז haste פשוט סוגר את הנושא הזה. אני אשמח... אני רגע, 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 אני אשמח למידנייט על הכתף כדי שתכווין אותי אל הפורט, אל הפורטל. לא ראיתי איפה הפורטל. להיטן מי אין את זה. אוקיי, אז ושיר של... נו, למה לא התחלת לרוץ? ותהיה לה לך סאטל הייסט כי... רגע, בוא ניכנס כולנו לבור. שוויה, שוויה, אנחנו אחרי שורטרסט. איפה את... אז מה אתם עושים עם היצור? למה אתה צריך enlarge, אם יורשה לי לשאול? כן! אם הוא יהיה polymorphed, אני לא צריך enlarge. אוקיי, אז polymorphed. הרבה יותר ארוך. אבא בוס! רגע, polymorph על הבהיר. כן. מה ה-DC שלך? ה-DC שלי הוא 16. אז תתחיל אתה, כי שלי 15. אוקיי, אני אטיל עליו... polymorph! זה wisdom, נכון? גם סייב. שלך זה 16. לא. צו! צו! תהפוך אותו לצו! כן, זה בדיוק כמו שחשבתי. אני הופך אותו לצו. אתה הופך אותו לצו ואתה רואה אותו ככה... פחות או יותר ברגע שהוא הופך לצו, אתה רואה שאתה מנסה ללכת ומיד נופל. ואז הוא ככה נופל ככה על הצד, מנסה עם רגל אחת להרים את עצמו, ואתה שומע אותו... אני יכול להרים אותו. אני מרים אותו, get into the portable hole and let's get... טוב, let's get the shirt out of here. יאללה, אנחנו נכנסים לפרוטובול. אז 1, 2, 3, I'm out, כן. כן, כן, שיר מחתקה שכל הם יכנסו, ואז היא רצה לכיוון הבור, קופצת לתוכו ושומע אותו, למה לא התחלת לרוץ? והיא הטילה עליך סאטל הייסט, כי... נשאר לך פריפורט אחד בהטלה של הייסט, אז זה ככה. אוקיי, מידנייט תעשה פולימורף לטריסום, כי טריסום רואה כל מיני דברים בלתי נראים, אז הוא יעיל. אוקיי. ותתפוס, תטפס מאוד מהר על צל. She has nine close, כאלה. Crazy cat. I shall start running. יש לנו enlarge, יש לנו haste ויש לו את הפורטל. אין לו enlarge, יש haste ויש את הפורטל. אתה רוצה לגלגל עם... עזב איתכם בפנים. כן, אתה רוצה לגלגל עם מידנייט או צל חטפו את הרונה? מה? כן, כדאי שנעשה את זה, אנחנו צריכים לעשות את זה. יאללה, תחליטו איזה מספר אחד. כן, זה נפח. רגע, אני רוצה לראות את הרונה. הם לא... הם פשוט רצים. איזה רונה? של הטלנט. אני קצת מתעלם מזה כרגע, כי אתם פשוט פתרתם את הבעיה הזאת לכרגע. אוקיי, אז אנחנו עולים במה. אז זה די כזה, כולם תוך הפורטבול הול, ואז אנחנו עוברים לנקודת מבט של של צל, שפשוט וום, כמו ממש כמו בדפלאש, ורואים כל הדברים לך עוברים סביבו בהילוך מהיר, מזגזג בין הדברים, עושים קאט על ה... מוצב הקטן של הדראו פה, ופשוט וכל המחר. אני לא משתמש במעלית בפונדק, אני עולה על הקיר וממשיך לרוץ. ואז אתה רץ דרך המערה של הקומה למעלה, פשוט
במעלה הקיר של הצוק הקטן ולתוך לתוך החדרים העליונים ודרך המראה ו... אני מתאמן כזה את דורלן אוי מונקים שוב, עד שסיימתי את ההפתקנים. אתם שומעים את הסופה שיש אצלי או לא? קצת, כן. אוקיי, מגיעים. ארבע כפול ארבע כפול חמישים. כן. מגיעים, מניח שאנחנו מגיעים לבלק סטאפ להעביר את זה. אני רוצה לתאר שברגע שאתה רץ, מידנייט יש לה פינגים של פויזן, כי פויזן סנס, שם היד, הנה עוד איך. היא לא תשים לב כי היא בתוך הפורטבול הול. אני עושה 8 הולדות פייטר. אה, אוקיי. אז אתם מגיעים למעלה ועכשיו בווטר דיפ קצת הגודל של צהריים מאוחרים? אוקיי. לי יש רעש רקע של סופה, אז אני מתאר גם בווטר דיפ יש גשם וסערה וברקים? טוב, אז אנחנו... מגיעים לבלקסטופ תחילה את הבהיר, אני מניח. טוב, ואני צריך כמה דברים ללכת לקנות. כן, ושיר כזה פנה לבלקסטופ כזה עם אצבע ואומרת לה, תדאגי שיהיה לו טוב. אתם מגיעים לבלקסטופ. רגע, אנחנו מגיעים לבלקסטופ. אתם מגיעים למגדל, ופשוט עוברים דרך הכניסה. רגע, צל עובר דרך הכניסה, לאן הולך? צל מבחינתי יודע שבלקסטאף מצפה לי. צל רץ בנתיב הכי ישיר שהוא מכיר להגיע, שהוא מכיר. אני יודע שזה בעייתי כדי להגיע לדלת של בלקסטאף. אוקיי, אז גם כזה רוח קטנה דרך החצר של המגדל, לתוך המגדל, ואתה פותח את הדלת ואתה נמצא בתוך הסוג של מבואה שכבר ראיתם בעבר. חדר מעגלי בערך 20 פוט רדיוס עם כמה דלתות שיוצאות, אתה די בטוח ישירות החוצה, כי המגדל הזה לא כזה רחב, וגר מדרגות שלו לקומה הבאה. 2.4 קילומטר בדקה. תן לי את זה בקמש. תפקיד ב-60, זה פשוט... אוקיי, תכפיל ב-60? תכפיל ב-60. 20 נקודה משהו? 120 קמ"ש. 120 קמ"ש. ועוד 4 עשיריות, שזה ועוד... אני רק מתאר, כאילו, אני לא רוצה להיות נאסטי בקבוצה, אבל אני מתאר שעובר דרך איזה אוטובוס מתישהו, וזה יהיה תאונה קטלנית. שכחתי את זה נכון בראש, איזה יופי. כן, אז אתה במבואה. אין פה אף אחד. אני עושה את זה. אתה ניגש לדלת הראשונה, פותח אותה, יש מדרגות למטה. אני רץ. ותוך כדי שאני עובר ליד אנשים, אני, מלפני שאני מגיע אליהם, אני מתחיל לצעוק איפה בלקסטאף? וממשיך לרוץ. רגע, אתה פותח את הראשונה, יש שם מדרגות למטה. אתה נכנס? שור. אתה יורד למטה, אתה מוצא מה שנראה כמו מחסן גדול, אבל הוא ממשיך עד as far as the eye can see. אני רץ. אוקיי. הוא נגמר אחרי איזה 200 פיט בערך, פשוט ארגזים, מדפים גם מדפים, ארגזים ותיבות וקבים וכל מיני דברים כאלו. נראית חזרה, זה אפילו לא סיים לי את הטרן. אוקיי, בדלת השנייה אתה פותח אותה ומאחוריה יש מה שנראה כמו דלפק קבלה, שמאחוריו יושב מה שנראה כמו אלף. אני עוצר לידו כאילו ב... הוא מסתכל עליך במרים גבה. שנייה, כשאתה עוצר במכה אחת, אתה רואה
מין חתול מרוך על התקלחת? עם כנפיים? אז אתה עוצר, ואתה רואה את האלף, אתה עוצר, האלף ככה מרים לך גבה, ואז שומע אתה וכזה. רגע, תגיש, אני רץ, אני עוצר, אני עושה לו, איפה בלקסטף? רץ, רץ, איפה בלקסטף? רץ, איפה בלקסטף? אתה רואה שהוא מתחיל לקחת נשמה כדי לענות לך, ואתה כבר לא שם. אתה ממשיך לחקור את החדר הזה? היא כרגע בשליחות אצל הגבירה הפתוחה. מי אתה? איפה הגבירה הפתוחה? באחוזה שלה כנראה, אם לא בעירייה. יש לי משלוח בשבילה. מי אתה? מי מסתכלת עליו, תעשה לו תפתח את הדבר, זרוק אותו פה, ונראה. לא, אנחנו יכולים להרוויח מזה משהו, זה חלק מהתשלום לקבוצה. אני רוצה להשאיר משהו במשרד שלה, או בכל מקום אחר שיכול to contain it, וצריך שיהיה שם אוכל. אז דבר עם העוזר שלה. אוקיי, איפה הוא? כנראה בחצר, או יצא לשליחות של עצמו. דבר יותר מהר באימא שלך. אני חושב לבין גם בצל כזה מדבר, איפה הוא? מה יש לך? מה יש לך? איפה החדר אוכל? זה מפה. שיעור בהיר בחדר אוכל? שיעור אוכל. בוא נזרוק אותו אצל העוזר. אוקיי. זה מפה, הדלת השלישית משמאל. בחצר, בחצר. כנראה בחצר או בשליחויות משלו. אוקיי, אני רץ לחצר וצועק, עוזר של הבלקסטף! אתם יודעים איך קוראים לו. אתם יודעים איך קוראים לו. אוקיי, איך קוראים לו? הוא לא מספיק חשוב כדי לזכור. הבנתי. אריק! משהו מי על שם של עוזר של בלקסטף. אריק! ממפר. אריק! זה לא מספיק חשוב, אבל. אני צועק לאריק, אריק! אריק! אריק? אני מוצא את אריק. אל תדבר על אריק. אתה רואה כמה תלמידים שיושבים בחצר ומתעניינים כל מיני דברים מסתכלים עליך ואז חוזרים לעיסוקים שלהם. אני רץ אליהם, אתה אריק? איפה אריק? רץ אל הבן אדם הבא, אתה אריק? איפה אריק? אתה רואה את הבן אדם כזה ואז נסתכל לחבר שלו, מי זה אריק? העוזר של הבלקסטף, איפה העוזר של הבלקסטף? השאלה אם אתה עוצר מהסגנון כדי לשאול שאלה קוהרנטית ולחכות לתשובה. עוצר, לא. אני עוצר, אני שואל את זה, אני רץ, אני חוזר, אני אומר, איפה העוזר של הבלקסטף? ואז אני עוצר. אני חושב ש... במפר יצא לקנות כמה דברים. אוקיי, תקשיב לי ותקשיב לי טוב. זה ממש חשוב, אני דוחף את היד לפורטבל הול, אני מוציא צו, אני שם את זה לבן אדם בידיים ואני אומר לו זה בהיר, אסור שהוא ייפגע והוא חייב להגיע לבלקסטף לפני שהוא מפסיק להיות בהיר, ביי. כמה זמן יש? 1 hour, יש לנו לפחות 55 דקות. הוא מחזיק את הצו ואז ככה וצל ככה רץ משם ואומר כמה זמן יש? מינייט הולך את ה... אברוס ישחרר אותו בדקה ה-59. כן, אני רק רוצה לומר ששיר כזה שלוקחים לו את הצו, אני יודע, הוא לקח את הצו לידיים שלה מתוך התיק. רגע, איפה אתה לוקח לו? וכשהוא סוגר את הבור, ואני מניח כבר מתחיל לרוץ שירה, הוא כזה עוצר את הריכוז על זה, כי היא שאלה שאלה ולא קיבלו תשובה. רגע, מה קרה? ביטלת ההייס, אוקיי. הוא לא עלה לה. מידנייט לוחפת ליד התלמיד עם הצו, הופכת למידנייט, תופסת את הצו, מסתכלת על הצו בחיוך מרושע, מחזיקה אותו, אני אחכה פה לעוזר של פלקסה, ומתיישבת בישיבה מזרחית, וכל פעם שאת פעם מנסה לפתוח את זה, להרים את הראש וכאלה, בום! אני לא משאיר את מידנייט עם הצו, אני לא משאיר את מידנייט עם הצו, אני
אוקיי, אז אני בא ואני מנסה לפתוח את הפורטבל הול כדי לצאת. איך את הפורטבל הול? תודה, אני צריך לצאת לקניות, תודה. קיו, אתה רוצה לבוא איתי? כן, כן, אני בא. אם אני אתקוע כאן עוד רגע עם שיר, אני אתחרפן, אני אומר, ואני אף פעם מתעשם. אני סומך עליכם שתעדכנו אותי. הקניות התרחשו בצ'אט, ושיר אומרת, טוב, והיא מתחילה כזה, היא מתחילה לעשות הרצאה שלו על התלמיד, כמה חשוב לשבור שהבעיר, כי הוא ייצור קטן ותמים וחמוד, שיהיה, מראו שיהיה לו חיים טובים, ויהיה בטוח. שיהיה, את מנפחת לי את המוח, לכי מפה. רגע, אז גם עבור נשאר? לא, עבור סולך, עבור סולך לקניות. רגע, אבל צל נשאר. צל נשאר. כן, אז שלושתכם נשארים פה, ו... יותר מזה, הוא לוקח את הבהיר ומלטף אותו. שני השוליות מסתכלים עליכם... Who the fuck are you people? ומתחיל ככה להרוס את הדברים שלהם ולעבור למקום אחר. אני מסתכל עליהם, we're the A-team, dude. We are? אוקיי, זה צל, אני מידנייט, זה צם. הם כבר הלכו למקום אחר. ביי. אני פמיליה. מה אברוס וקיירו עושים? אני גם צריך לעשות קניות. שיר, איפה את רוצה שנזרוק אותך? אני פה לא, אני אשאר. שיר נשארת. אוקיי, מעולה, אז אני מקפל את הפורטבל הול, מאפסן אותו, ו... אברוס, יש לך מטאטא משלך, תזכיר לי? לא. אוקיי, אז תעלה. כי אני יש לו, הוא לקח את שלי. אברוס, יש לך מטאטא משלך. אתה לקחת את שלו. לשיר. נכון, אמרנו שאנחנו קונים את זה ל... זה, נכון, רשום. נכון, אוקיי, דבר ראשון, אנחנו עפים לחנות המטטים הקרובה לביתנו. הם מטטים אותך בחורה. דרך אגב, קיירו, יש לי שאלה קצת מביכה. כמה אתה שוקל? בשביל הקסם שאנחנו צריכים, אני צריך את המשקל שלך בקליי. הבנתי. אגב, אתה יודע, אני חשבתי על זה. אני גם קראתי קצת על היצורים האלה. תראה, למרות שיואנטי הוא יצור מאוד מאוד חזק, התרבות שלהם היא פשוט זדונית מדי. וכן, אני לא כזה זדוני כמו שאתם חושבים שאני. זה שיש לי קצת חוסר סבלנות לטיפשות לא אומר שאני זדוני. בכל מקרה, חשבתי אולי על... חשבתי על צ'יינג'לינג, כן. צל מסובב את הראש בפרצוף מוזר, במרחק 4 קילומטר ממך. אבל משהו בעולם לא בסדר, פתאום לצל. אתה אמרת שקראת לצורים המוזרים צ'יינג'לינג. אני תוהים לאפשר צ'יינג'לינג בעולם הזה. כן, תאפשר. צ'יינג'לינג קיים בעולם הזה. צ'יינג'לינג הגיע מהעולם הזה, לא? לא, הוא מאברון, הוא מאברון. לא, אבל זה העולם של אברון, לא? לא. לא סנטי אברון, טכניקלי, היה לנו עוד כמה דמויות שחצו את הרף הזה מאברון. אני רק אומר, ערן, אתה אפשרת לדמות... כן, המינוטאורים הגיעו מאברון, הקובולד של... המינוטאורים הגיעו... נכון, לא, המינוטאור? לא, המינוטאור? לא, הקנטאור? הקנטאור מגיע מרבניקה. לא, הפרקה שלנו הייתה לפני רבניקה. כנראה השתמשנו ב-UA. רגע, אבל ערן, אתה אפשרת למידנייט להגיע. מידנייט זה יצור מוזר שאפילו לא שייך לספרים רשמיים. כן, אבל אין לה יכולות ששוברות המשחק. לשנות צורה יכולת ששוברות המשחק, אתה יכול להשיג את זה מכל חפץ קסום של Head of the Sky. כן, אבל של הצ'יינג'לינג הרבה יותר טוב. לא באמת. זה יכול להיות שהיא לא קסומה. רגע, שנייה, יואנטי היית מאפשר לי וצ'יינג'לינג לא? אם היית בוחר יואנטי אז הייתי מאפשר את זה, אבל כנראה שהייתי עורך אותו קצת. אתה מבין, יואנטי הרבה יותר חזק ברמה של הטירים מצ'יינג'לינג. הדבר היחיד שיש לצ'יינג'לינג זה שהוא יכול לשנות צורה. אני מזכיר לכם, עידן הזמן שאול. הזמן של שאול. אוקיי, אז תחשוב על זה. אוקיי, סבבה. הבנו את זה. אוקיי, אז... סליחה שאתה צריך לעשות עם ערן, תקבעו כאילו מה ההגבלות של זה. אוקיי. בסדר גמור. בכל מקרה בוא... אני רוצה לשמוע על המשקל שלך. אתה אפילו לא נמצא שם. אבל זה מידע חשוב! זה מידע מאוד חשוב. אם אתה רוצה אתה יכול לשאול את שיר במקום.
זה השלב שבו יש מישהו לידך ששמע את זה, and he is kai-writing it. kai-writing it, כן, בכל העיר. זה בערך פעם אחרונה שבדקתי, זה היה 165 איבס. תבדוק שזה לא הקיוט שלך. אני צריך לבדוק את הזה, אבל כן, תזכור שאתה צריך, כאילו, אני צריך בול, אני צריך בול כי זה חלק מהכסף. אני אלך להישקל בקרוב. כן, כן, תלך להישקל, תוודא שאתה נפטר מכל המשקל מים. אתה רוצה את השינוי צורה או לא? זה החלטה שלך, זה לא אני קובע את הכללים. תוודא שאתה נפטר מכל המשקל מים שלך, תעשה קצת כושר לפני זה, תזיע. אם אתה מאפשר צ'יינג'לינג, אני לא צריך לעשות כושר. אני אשמח לשני הפרמננטים. אני חושב שאני אאפשר צ'יינג'לינג, אבל אני אגביל קצת את היכולת, את השייפ צ'יינג'ר שלו. אבל זה גם ככה מוגבל, גם ככה יש הגבלות על שייפ צ'יינג'ר. אני לא רואה כל כך את זה לא משפיע על המערכה הזאת. איש שבירת משחק שלו היא בזה שהוא יכול להסתנן ולעשות דיפלומטה או אססיניישן. זהו, אני אגיד לך... קיירו הוא לא אססן, אז אין בזה הרבה סכנה של... אני אתקוף ראשון, יעשה פי ארבע סניק דמג שלנו. לא, קיירו הוא הפייס, הוא הרבה יותר גרוע. אבל אירן, תקשיב רגע, תקשיב רגע, אירן. קודם כל, אתה תזכור שכבר יש את ההגבלות הקיימות ש... צ'יינג'ר למשל, זה שינוי מראה בלבד, ולא... לא, אפשר אחר כך, אפשר אחר כך, אם שאתה אומר שאני אפשר את זה עם קצת הגבלות. פרמנסי... טוב, אנחנו נדבר על זה אחר כך. אנחנו, פרמנסי אין לי בעיה לעשות, אני צריך את הזהב, זהו. אוקיי. יום לנוח ואת הזהב, זהו. עכשיו, נחלתי לך בצ'ק. אוקיי, רגע, שני דברים בבקשה. אחד, אירן. הדעה שלי לגבי צ'יינג'לינג לקיירו הוא שאם הוא ישתמש בכלים של צ'יינג'לינג, כלומר, יעשה את כל הרולפליי הנלווה, כלומר, זה יהפוך אותו להיות שחקן יותר טוב. כן. שחקן יותר טוב, מה שאני כבר שלוש שנים. סבבה, אבל עדיין עם הגבלות מסוימות. כן. אוקיי, אנחנו נדבר על זה אחר כך, ואני אצליח לבד. אוקיי, מכיוון שאמרת עד 9, עידן, יש לנו שאתה רוצה לעשות? לאלם יש את רשימת הקניות שלי, בגדול. אוקיי, אז נגיד שאחרי כמות זמן שהיא קצת מטרידה בקרבה שלה לשעה, ממפר מגיע. עשר דקות אני משחרר את העצמו. ממפר נכנס בשער, והוא פחות או יותר מתחיל ללכת ב... בשביל לכיוון המגדל, אתה רואה אותו ככה, יש לו כמה תיקים שסוחב עליו, הוא קצת מעיין דברים שמחזיק, ואז באמצע דרך הוא מסתכל עליכם, ממשיך ללכת עוד כמה צעדים, ואז עוצר. אני אומר לו, שם לו צו בידיים, ואני אומר לו, בלקסטף אמרה להביא את זה אליה, הייתי שם את זה בחדר סגור עם אוכל עד שהיא חוזרת, זה את הצו? זה מהיר, ביי ביי. כמה זמן יש? תופס את מידנייט והולך משם. לא, הוא בטח, הוא מסתכל לכם, כמה זמן יש? וואי מינית. הוא מפשוט מתחיל לרוץ לכיוון המגדל. אתה אפילו לא הסברת לו שזה בעיר קטן. שיר כזה רצה אז כן, הוא נכנס בדלת הכניסה של המגדל, ואז עולה מדרגות למעלה, ניגש לך דלתות, הוא נראה כאילו מושך איזשהו סוג של קיפאד קסום מהקיר, עושה עליו כמה סימנים, הדלת נפתחת והוא רץ פנימה, ואם היא שרוקבת אחריו אז היא רואה חדר עצום ממדים, באמת, ענק, אבל מואר היטב, ו... יש בכל מיני מקומות, פחות או מפוזרים בו, כלובים מכל מיני סוגים, מכל מיני גדלים, זכוכית, מתכת, קריסטל, לפעמים אפילו פשוט קרני אנרגיה, כל מיני יצורים מוזרים. הוא פשוט רץ, מחפש איזשהו אחד, ו... בהיר. והוא... גדול. הדבר הזה יורק פרקים! ו...
זהו, אז הוא רץ עוד כמה כלובים, פונה שמאלה, ממשיך עוד כמה כלובים, ואז את רואה באמת שיש כמה כלובים מאבן, והוא הולך לחפש ומצא אחד ריק, זרוק אותו פנימה וסוגר את הדלת. אוקיי, עכשיו תקשיב, וזה חשוב מאוד. כמה גדול הכלוב שהוא קצת? הוא מוצא משהו שהוא די גדול, כי הוא ציפה לבהיר. הוא מוצא משהו שהוא תחזה 20 על 20. והוא סוגר את הדלת, ושם את האוזן שלו על הדלת שלו, את הדלת, ועושים שם בפנים כזה. אוקיי, אז זה חשוב, מדובר בתינוק קטן וחמוד, שהוא צריך גם טיפה זמן לטייל בחוץ, שיוכל, אתה יודע, לבנות שרירים ולגדול ולהתפתח כמו שצריך, עם שמירה ואחריות ודאגה אליו, וצריך גם להכין אותו כמו שצריך, שלא יהיה לו רע. הבאתם בהיר. תינוק, כן, קטן. לאמא או לאבא שלו היו מלא רונות על הגוף, והוא ביטל קסמים ועשה קסמים. הוא לשנייה ככה פותח קצת את הדלת, ואתם רואים את הבהיר הקטן מפנים, כזה מתפף מסביב, מסתכל עליכם, אז אני כזה, והשלוחים אצלו, ומאפה פשוט סוגר מהר הדלת. אוקיי, אני אשאיר את זה לבלקסטאפ לטפל. אוקיי, אבל הוא לא עצבני, הוא רגוע מאוד, רק צריך לבוא אליו בצורה נחמדה ולהכין אותו ולתת אותו. הוא לא ינשוך אותך, אל תדאג, אם תרביץ לו, ינשוך אותך. אני אשאיר את זה לבלקסטאפ לטפל. אתה יכול להודיע מתי שהיא מגיעה? אני רק רוצה לוודא שהיא יודעת את זה. אוקיי, אני אעביר לכם הודעה. תודה, וכדי שיר כזה הולכת. כן, מה אתם עוד רוצים לעשות? בוא נשאיר בפתק. עידן, כמה זה לחוץ לך? אתם שומעים אותי? בדקות הקרובות אני ארצה לזוז, כן, שומעים אותך. יש לי נפילות, כאילו הוא נכנס מים לבזק איפשהו במקום חשוב. אוקיי, נלך לפונדק שלנו? כן, כן. אוקיי, אז נלך לפונדק ותקליות שלי ושל אבא רוס, אנחנו נלך אחר כך מקנינו אליו. אוקיי. כן. אתה כרגע בזמן מיליון שנה להגיד תדאגו. שחר, שקט! בזמן של עידן שחר. יש לך רשימה, אל תדאג. יש לך? יש, יש. נהדר. יש למישהו משהו שקשור אליי שרוצה לומר לי? שלנו זה מי שפרענו שהולך לרצוח את כולנו אם יצא לה הזדמנות, זה הכל. לא נכון! לא נכון! לא נכון, למדנו שהיא גם לחלוטין שרוצה להתעלל בקיירון לדוגמה ובמאוד אחרים. גם לא נכון! היא רק אמרה שהיא מוכנה להרוג כולם ואת כל החברים שלה אם זה אומר שהיא יכולה להחזיר את הגזע שלה, זה הכל. ולדעתה זה הדרך היחידה להמשיך ולנצח. ומי שלא עושה את זה, ואם אתה בוחר את הערכים שלך לעומת המטרה והזה שלך, אתה אפס. בקיצור, היא אמרה שהמטרה מקדשת. והם הכריזו שאברוס ואברי צריכים להתחתן. אני לא יודע איך זה הגיע. אברי לא פסלה את זה. לא. אמרתי ש... אם האדון, האקס אדון של קיירו יגיד למידנייט שהוא ממציא את הגזע שלה, תמכור את קיירו, זה נכון, לאדון שלה לשעבר. היא אמרה לאבריל שהיא צריך, אם היא חושבת לשמור על קיירו ולא מוכנה להקריב אנשים למען ה... עם שלה, היא לא מוכנה להיות מלכה, היא צריך לעשות הקרבות מסוימות בשביל לשלוט, וכל השאר זה שקר. היא כן רצתה להתעלל בקיירו בשם, אבל לא זה מרושע. נכון, והיא ניצחה את אבריל בהורדת ידיים. כן, תוך שלוש. כן, ואז קיירו הולכה לישון. וקיירו התוודה על עברו? אני כן, אני אמרתי להם את כל העסקה שהייתה לי ואת הפרטים שלה. בגדול... וואלה. עברו סיפר גם את עברו.
שיר גם סיפרה על העבר שלה ועל המסע שלה ו... בכל מקרה אמרתי לכם שמתישהו שתהיה לנו הזדמנות אנחנו נגיע לשם, נכסח אותו ונחזיר את הנשמות שהוא לקח ואפשר לשחרר אותם גם. כן, אני מכיר אותו. כן, שיר אמרה שמבחינתה חייבת... לא הולכת להצטרף למסע הזה מידנייט. שיר אמרה שהיא חייבת לעזור לקיירון לשחרר את הנשמות כי היא לא רוצה שמישהו יגנוב נשמות. I'd be glad to go with you. אתה תהיה מוכן ללכת יד לגיהנום? כדי שאני ארגיש בנוח לעשות את זה? You need to be less selfish about it. As in don't be evil. קודם כל, אני רוצה שתדע לך שזה שאני רוצה לעשות את זה, זה לא כשאני מרושע, זה כי אני רוצה לחפר על הדברים שאני צריך לעשות ולשחרר את הנשמות. אז למה אתה מתכוון בדיוק? You wanted to kill an innocent as if you want to be the one to smite its soul. That's your path. Pull away from that. אוקיי, קודם כל, אני לא הרגתי אף אחד שהוא היה innocent, או הייתי בעיקר scams. בריונים מהרחוב, מפלצות של אף אחד אני מניח לא כל כך אכפת להם, ועם זאת אלה עדיין יש שם טובים. שיר, תני לו לסיים. בכל מקרה אני וידיתי לא לתקוף אנשים שהם טובים או חפים מפשע. בוא נגיד את זה ככה קיירו, אני מודה לך שאתה נותן לי מה לעבוד. אני... אוקיי, כן. בסדר, אתה נשמע כמו המאסטר שלי. אני גם חושבת שאני תוכל להגיד לך. אני גם מודע לך שאתה נותן לי מה לעבוד. אני מחייכת אליך בחיוך מלא שיניים. אני... I do believe... אתם יודעים... The champion of good and champion of evil are two friends playing at the chessboard with Cairo as their pieces. חבר'ה, אני אשאיר אתכם פה. מקסימום נעשה מיני רטקון על מה אברוס הטיל את הקסמים שקשורים לצל / החתימה שיש על החפץ ש... שיר קנטר. נראה לי שהמפגש הזה בעיקר נסכם את מה אתם עושים למעלה. כן. אוקיי. זה שלך. להתראות לאצל, ומתי שהוא ירצה לראות את החברה שלך. הם רוצים לראות אותך. מסקרן אותי מי הסכימה להתפשר עליך. היא אומרת כשהיא תראה נורמלי. לילה טוב. בסדר, זה מקובל, זה טוב. בסדר, פיג'מה. לצל יש חברה. דיברת על החברה של צל. כן, לא על אשתך. אם אתה רוצה להראות לנו אשתך זה גם בסדר, אבל אני חושב שהוא שאל על זה בתוך המשחק. זה סבבה. I shall bring her tonight. Very well. Have a pleasant evening. ביי! אוקיי, בכל מקרה, אתם יודעים, יש את הפתגם שאומר שמור את החברים שלך קרוב ואת האויבים שלך קרוב יותר. אני מניח שבמקרה שלי זה אותו הדבר. לא, זה הסיבה שקיירו שומר עדיין את מידנייט קרובה. כנראה. כי הוא לא בטוח אם הוא אוהב את החברה, אז הוא אומר, עדיף שיהיה קרוב בכל מקרה. That was the joke, if you would let me finish this sentence. Never mind, anyway. Now you ruined the joke. בואו נלך לעשות קניות. ואני מניח שאנחנו עוברים בחנות של המטטים, אני קונה עוד אינסנס, ואני מחזיר את החתולה שלי בחזרה. את זה אמרנו גם פעם, כן. כן, אין בעיה להשיג עוד אינסנס. מעולה, אז אני אקנה כמה שאני רוצה. גם קליי ו-150 גולד דאסט. כן, אין בעיה להשיג את זה. סקרול ניגש אליכם עם תפסים שהוא רוצה להחתים אתכם? אני... מה זה הדבר הזה? הוא פתח גילדה לשיפוץ בתים,
כי יש רעידות אדמה והוא הולך לעשות המון כסף, הוא רוצה את האישור להשקעה לעסק מהבנק המשותף. אני מסתכל רגע על החדר שלי, האם הוא החזיר את החדר שלי למה שהוא היה? מה החדר שלך היה? מה הבעיה בו? הפכת אותו לברוד. הוא היה חדר נורמלי לפני שאתה צבעת אותו בצבעים הזויים. אז כן. אז החדר שלך נראה כמעט אותו דבר כמו שהוא היה עד לפני ש... כמעט? כמעט. מה לא שם? הכל שם. אוקיי, אז מה כמעט? מה שונה? יש הקיר בצבע קרם, אבל יש לו איזה גוון ורדרד, כאילו לא הצליחו לצבוע עד הסוף את הפרחות. רגע, רגע. מה? אתה מחק את הברום אופליינג מהקובץ שלך? הוא מחק את הברום אופליינג. אוקיי, חבר'ה. ברום אופליינג הוא לא נכון. כחפץ, איך שהוא בנוי, איך שהוא מתומחר, איפה שהוא נמצא בטבלאות, הוא לא נכון. כשאתם יוצאים ל... כשאתם יוצאים למקומות שאתם כבר מכירים ושואלים על אם אפשר לקנות עוד מדעתק הזה, אז כולם אומרים לכם שעזל המלאי. חשבתי שתעשה את זה יותר אנימה סטייל כזה. מדעתם האופן? כאילו נמחק מהדאטה עם דגיים? לא כדי כך, אבל... אתם לא מבינים, אבל... אתם מסתכלים בתיקים שלכם, אתם מוצאים הרמה של 800 זהב. אתם לא מבינים, אבל שאם נגמר המלאי זה כי אנשים רוצים אותו ואתם צריכים לקנות יותר, זה די בסיסי בעסקים. אתה יודע שהדבר הזה לא מייצרים בנגריה הקרובה, נכון? אם כבר מדברים על הנגירה, אני הולך... אני רוצה לראות אם ה-re-customize hall of our portable hall מוכן. אוקיי, כשאתה הולך לבקר את טלי, אתה רואה שיש בצד הסדנה, הוא כרגע כנראה עובד על איזשהו מגן חדש או איזושהי קשת, אבל בצד הסדנה אתה רואה שיש מה שנראה כמו שלד יחסית בנוי של המדפים שביקשת. אני ניגש אליו. היי! דופק בדלת. היי. מה העניינים? בסדר, הפוסט שלכם, אני עובד עליו, פשוט יש לי כרגע הזמנה דחופה. קול. כמה חסר לך, אתה יודע? עוד כמה ימים? שוב. ביי. איפה הרשימה של הציוד שלנו? רגע, ביקשתם את זה, אמרנו זה הרי 10 פיט בקוטר. ואתם רציתם גם מקומות לשקי שינה. כן, שקי שינה. זה מאוד דומה לצוללת. כן. אתה מדבר כמו בחללית שזה ארונות ממש, אתה נכנס לישון שם? זה לא יכול להיות לגמרי ארונות, זה לא יכול להיות ארונות לגמרי, או לפחות שזה קשה, כי הכל מעגלי. אבל... אבל אפשר להקדיש איזה שליש מהצד בשביל למקם מקום מספיק לישון בלי יותר מדי דיווחים. אני יודע, ערן, זה בעיקרון שיקוי מה שבגרסה הזו, השאלה היא קונסיומבל. אפשר לקנות כמה ממנו בפעם אחת או שצריך לך לטפס אותם בנפרד? זה חלק בנפרד. בטל אוף אר? בטל אר. כן, שיקוי פה. אני די זוכר שיש גם אייטם. כן, זה חפץ, פשוט צריך לחפש אותו. הוא... רגע, למה הוא באמת מסמן כפור... הוא לא צריך להיות פורשן. הוא לא פורשן, הוא לא פורשן, הוא אייטם. כן, הוא לא צריך להיות פורשן. זה לא בוטל אר, זה בוטל ברף. בוטל אופי. איך איזשהו קסם שיהיה פרמנסי עלייך? כשאני אלמד את הקפיצה של צבע. טוב, אז 3,000 זהב אולי יצא לי, אני צריך. רגע, אתה יכול לעשות גם פרמננסי לבלר? אתה יכול לעשות פרמננסי להייסט? כן, לא עכשיו, אני צריך עוד שתי רמות. לא, אבל פרמננסי להייסט אתה יכול לעשות כאילו? כן. באמת? כן. וואו, זה מטורף.
זה מה שאני מתכנן לעשות על הכפיל של צל. זה הכפיל של צל? כן, אני הולך ליצור קלון של צל. ואז להגיד לו, הוא יהיה השליח שלנו במבוך. תחשוב, זה צל. אתה יודע שקלון... אף פעם לא נכנס לקרב. אתה יודע שקלון מתעורר רק ברגע שהבן אדם המקורי מת, כן? לא קלון, סליחה. סימלק. דופ. אוקיי, טעיתי. הבוטלד ברס הוא כן פושן, הבוטלד ברס הוא כן פושן, ולכן הוא חד פעמי. כן, הם שינו אותם בין הגרסאות. 3.5 הוא היה אחר. הם הבינו שהוא שפור, כן. הוא פושן והוא נחשב קונסיומבל אייטם. כן. אוקיי. אז זה... כמה יהיה מסובך לייצר אותם? הוא uncommon. אז זה די פשוט יחסית. הוא מחזיק אבל כאילו, יש לו שעה של אוויר כאילו במצטבר. כן, הוא, אוקיי, תכלס הוא פושן, יש לו שני שימושים אפשריים, אתה חייב לבחור אחד. או שאתה שותה אותו ואז אתה יכול להשתמש בגסט אוף ווינד, או שאתה שותה אותו ואתה יכול להחזיק את הנשימה שלך עד שעה. ואנחנו פשוט נשתמש בזה בשביל להחזיק את זה עד שעה, ואנחנו נפתח ונסגור אותו, ככה. והנה, את רוצה שאני אעשה לך... לא, לא, כל אחד מהם הוא חד פעמי. כן. אז זה עולה 4,000 זהב. זה חד פעמי, אבל אתה לא יכול להשתמש בהכל בבת אחת. אתה כן. באמת? רשום שלא. יש לנו תקציב לזה? אם אתה משתמש בו במשחת נשימה, אז זהו, נגמר. השאלה היא, אירן, האם אפשר לקנות את זה בבולק? רגע, שנייה, לפני שאתה עונה על זה, כמה קשה לייצר את זה? זאת שאלה טובה. אני רגע להתייעץ, let me check my notes. כי בעיקרון כל מה שאתה צריך זה גישה ל-Air Elementals. על פי ה... תעודת. זה מה שאתה אומר, יש אפשרות, השאלה היא... איך אתה רוצה לעשות את זה? כי זה די בעייתי כשיש לנו מונדרואיד. תרגיש חופשי לדבר על דברים אחרים בזמן שאני בודק את הדברים האלה. רגע, תגידו, מתי שינו אותו? במעבר בין גרסה 3.5 לגרסה 5 שינו את החפץ. מ-4 ל-5. ב-4 עוד ל-5. יש נקלס אדפטיישן בגרסה הזו? חשבתי שהוא עובד בצורה שונה כשראינו אותו. יש נקלס אדפטיישן. כן, יש. אבל הוא שונה לחלוטין. זה לא אשמתי. You can not, okay, no, הוא עדיין אבל מביא, you can breathe normally in any environment. הבעיה היא שהוא attunement, אז אם אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לעשות מסע ארוך בבור, אפשר לקחת אותו. שלח אותו רגע, אם אתה כבר שם. Necklace of adaptation? רגע, אז אני... דוד, אם אנחנו רוצים לעשות שוב או מביתי? רגע, אם אתה רוצה לעשות מסע גדול, מסע ארוך בבור, אני פשוט נכנס לבור והופך ל-air elemental בפני עצמי. רגע, חברים, למה שלא נקנה... אני הולך לשאול את מידנייט. שנייה, נולי רגע. אני חיפשתי חפצים של 3.5 וחיפשתי אותם ב-5.5. כן, אני אקבל זה, אתה יכול לנשום מזה גם כשאין אוויר. לא, רגע, אבל בואו נקנה בריזינג בבל, זה הרבה יותר טוב. זה מתחדש פעם ביום וזה נותן בדיוק אותו דבר, נשימה של שעה, זה פשוט כמו קסדה כמו של צוללנים. אתה שם את זה על הראש, ואתה נושם במשפטה. אני פשוט יהפוך ל-air elemental בתוך הדבר הזה. מתוך הפורטבול הול, ובזה נגמר הסיפור, אנחנו יכולים לנשום. האמת נכון. מה, אייר אלמנטל יוצר אוויר? הוא אוויר. אייר אלמנטל הוא האוויר שם. הוא אוויר. כן, אבל אם אתה נושם אותו... אין לך חמצן, שחר, אין פה חמצן, אתה נושם אלמנט של אוויר. כן. כשיש אלמנט של אש מעורבב, זה משחית את האלמנט של האוויר, ואז אתה נחנק. הוא לא יהפוך להיות אלמנט של חמצן דו חמצני. לא, כי זה לא קיים בעולם הזה. מדהים. אוקיי, טוב, אז 7,000 זה יצא לנו בנוסף ל-300 כאילו 7,300 צריך להוריד. אוקיי, אז בואו נקנה, כן, בואו נקנה במקום זה 7 breathing bubbles, עדיף. זה common. לא, שני דברים שונים. אוקיי, מי שיודע לייצר את בוטלד ברס, כנראה שזה ייקח לו בין יומיים לארבעה. איך? ובריזינג בבל? זה
אבל אפשר לקנות אותו, זה זול יותר מהשיקוי בצורה מזהה. כן, שלחתי לך. הוא זול יותר מהשיקוי? כן, לפי מה, הוא בטופס שלך. הוא בטופס שלך, ערן. כן, שלחתי לך אותו בכל זאת. בטוח שהוא נמצא שם כי הוא חפץ קסום. שורה 89. אוקיי. זה בסך הכל בועה ששמים על הראש, וזה כמו שסנדי נושבת מתחת למים, אנחנו נשארים ככה בתוך פורטבולול. זה מווילדר מוף, זה מאוד הגיוני שזה. כן, זה מווילד מאוף. זהו, שיש לך אקווריום על הראש, פשוט שאתה שם של אוויר. אוקיי, טוב. מעולה. אז בוא נקנה את זה. בוא נקנה אחד לכולם. אז זה 1A, זה צריך מעל 3. אוקיי, אז... אז יש, אז שולחים 7 שליחים, אלא. שולחים אותם פיו, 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 פיו. אז... אני פשוט מגלגל 14 דמי. תעשו אותם מתמטיקה, אחר כך זה לא באמת מעניין אותנו. אלון, כסף קופתי? כסף קבוצתי, אמרתי, זה לנו 7,300 למייג' ארמורלי קבוע, 4,000 כאילו דארק ויז'ן לך, וגלום ל... אגב, אם אתה תיתן לי פרמנסי למייג' ארמור, אני יכול לקחת אינבוקיישן ולהחליף אותו למשהו אחר. אבא, שאלתי אותך אם אתה רוצה את זה, אמרת שאתה לא רוצה את זה כי אתה לא בטוח שאתה סומך על זה, אבל יור צ'וייס. זה עוד 2,000 גולד. אוקיי. רגע. אוקיי. מנהל תלך ותתחיל להכיר עצים, כי זה יהיה יעיל מתישהו בעתיד. מה להתחיל לעשות? להכיר עצים. להכיר עצים? אי אפשר להשתגר מחוץ למרוח. רגע. קסם זה לא טלפורטציה. מה? רגע. Walking through trees, הוא לא משגר, הוא פותח גייט בייס. טרי סטרייד. לא, זה טרנספורט. רגע, אתה יכול לתת לי פרמנס לי משהו אחר, תגיד להיסט? או שזה אמרת, אתה יכול לעשות את זה. ממש 13 צריך. הבנתי, ואוקיי, אז אולי אני גם אקח... עולה 6,000. אוקיי, אז אולי אני גם אקח בלר בעצם, כי זה נראה לי יותר שימושי. זה יעלה 4,000. It is considered a teleportation spell. מה, בלר? לא, משהו. כן. אוקיי, אז טרנספורט via plants. זה לא יעבוד? לא בתוך המבוך. אבל זה גייט, במבוך יש גייט. השטות הזאת של טלפורטציה במבוך היא באמת... שטות. אז זו עם שלך יול נרשם לפרוטוקול. נדבר על זה אחר כך גם נראה. אוקיי. שנייה. אגב, אני... מה קורה עם קסמים שהם קונצנטריישן, ערן? אם? קסמים שהם קונצנטריישן. לא, הנה, רשום. And require no concentration. אז אי אפשר. אפשר בלר. בלר זה לא... בלר הוא לא משמעות. לא, אי אפשר, אי אפשר, זה קונצנטריישן, אי אפשר קסמים כאלה. הוא גם בעייתי בפני עצמו, כי... גם הייסט אז אי אפשר. כן. אוקיי, ומה עם freedom of movement? זה לא קונצנטריישן? זה קסם רמה 4, אבל. זה ייקח לי הרבה זמן. הרבה מאוד זמן. אוקיי. רגע, אתה חושב שזה קסם רמה 4 וכל רמה של קסם אני אתנך אחד יותר. רק הביילור הזה, ביילור, הוא לא, הוא ביסט, נכון? נכון שהוא ביסט? הבהיר? בעיר? בעיר, כן. מונסטרוסיטי. אין CR ייצור מעניין לעשות לו awakening, זה פשוט מכה. טוב, בכל מקרה... מה? 9,000 אני מוריד. חכה רגע, לפני שאנחנו מורידים את ה-9,000. אני עוד מעט חוזר. אלם, רגע, תוריד 60. אוקיי, אני לוקח 60 גולד. אלם, אל תוריד, חכה שנייה.
אוקיי. מה עוד? אז אתה רוצה את המיינג' ארמור? כי זה לא קונס... לא, עזוב את זה. אני מניח שמתישהו... כרגע אני אשתמש במיינג' ארמור שלי, ואז אני אשתמש בחפץ אחר שיביא לי אולי AC יותר גבוה. נראה. אוקיי. אם אני אמצא את המטות שאני רוצה. לבל 3 אתה יכול? רמה 7, לא. עדיין לא, אוקיי. אוקיי, לא משנה. טוב, אז בוא נעזוב את זה כרגע, עזבו את זה. כי זה פשוט חוסך לי משהו אחד קטן שמציק לי, אז אני אוהב את זה. וטל זה שימושי כי הוא צריך את הזה. אם יש עוד מישהו שצריך משהו קבוע... כמו דארק ויז'ן. כמו דארק ויז'ן. אז זה שימושי. אבל לפני שאתה רוצה את הדארק ויז'ן, אני חייב לשאול את השאלה הבאה. אתה מטיל את הפרמנסי על ייצור, על חפץ, על מה אתה מטיל אותו? על הלחש. על הלחש, כן. לא, לא הבנתם. ייצור. מידנייט הופכת לחיה אחרת, האם הפרמנסי נשאר? אם זה לחש שמסוגל לעבור. זה מה שאני חושב. השאלה מה אתה מבין לחש מסוגל לעבור, כי טכנית הלחשים הם אפקט חיצוני, כולם הם אפקטים חיצוניים, אז מה אתה מגדיר לחש מסוגל לעבור? על איזה אתם מדברים? דארק ויז'ן, אני התחלתי להטיל על עצמי לפני כמה חודשים, ואז הייתי מטיל על עצמי לפני שאני עושה ווילד שייפ. ואז הייתי בוואלשפ עם דארק ויז'ן. ואז אמרת, לא, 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 וואלשפ לא עובד ככה. אז כאילו, ואז התחלתי להטיל על חפץ שהוא על שרשרת, את הלייט, בשביל שיהיה לי לייט תוך כדי שאני חיה. ואז החפץ נשאר כי אני יכול להחליט ששרשראות קסומות משנות גודל לפי החיה. ואז נשאר לי הלייט. הנקודה היא שאם... הוא מטיל דארק ויז'ן על מידנייט, האם זה דארק ויז'ן על מידנייט או גם על הוויילד שייפ שלה? כי אם למידנייט יש דארק ויז'ן, היא לא צריכה, היא צריכה על הצורת חיה שלה, אבל הוא לא יכול להטיל פרמנסי על כל חיה בנפרד. כן. כי סן פייר שילד וכל אלה אני יכול להטיל ולהפוך וזה עובד, השאלה היא... תן לי רגע לחשוב על זה. אברוס, אתה יכול להטיל עליי מירור אימג' בתור פרמנסי? מירור אימג' אבל תוקפים אותך 3 פעמים ודי. זה מת. כאילו אתה רוצה לבזבז 4,000 זהב? אם כבר תסתכל, תסתכל על בלר. בלר זה קונסנטריישן. אי אפשר קונסנטריישן אמרנו. אוקיי, ומה עם מיסטי סטפ? זה הגיוני? לא, וואנס, הוא אינסטנט. אז אתה לא יכול על דברים שהם אינסטנט. זה לא, לא נראה לי. בליינדנס דפנס אתה רוצה, אם אתה רוצה עכשיו. אתה רוצה דברים שיש להם דוריישן. כמו אין ויזיביליטי לדוגמה. שהוא מחזיק שעה. קונסנטריישן? לא, הוא לא קונסנטריישן, אין ויזיביליטי. אתה יכול להטיל עליי טונס? להטיל עליך מה? הוא לחש עוצמה גבוהה מדי. טונס? זה לחש ממש שלישית. עוצמה ראשונה, הוא רמה שלישית. כן. אתה יכול איזה רמה עכשיו? רק ראשונה או גם שנייה? ראשונה ושנייה. אז כן, אז comprehend languaging כבר הוא יכול. Mage Hunt שעובד נונסטופ. לא, טונס זה לחש מדהים בתור פרמנסי. טונס. כן, טונס. איך הוא עתיק דיטקט מג'יק בתור פרמנסי? שילד! לא, שילד! נכון, זה ריקוי, סליחה.
רגע, רמה שלישית אתה לא יכול? שלישית נראה לי רן יאמר לא. עדיין לא, אני צריך קסם ממש שבע. אלון, שילד. שילד לא עובד ככה. שילד זה אינסטנט. לא. האמת שקומפרי רינגוויץ'ית, אני יכול להטיל על עצמי. כן. אתה יכול קומפרי מייג' ארמור, אתה יכול. מייג' ארמור אני מטיל על עצמי. מייג' ארמור אני מטיל על עצמי. אוקיי. אני מתקן את עצמי אם צריך, אבל אחרי קצת קריאה, מכיוון, בגלל איך שווילד שייפ עובד, בגלל שזה לא פולימורף, דרויד הוא עדיין דרויד כשהוא בווילד שייפ, still the same thing, אז כל עוד הלחש יש לו עדיין מטרה לגיטימית בווילד שייפ, הוא קיים. אם לא, הוא סופרסט. קודם כל צריכה להיות מטרה, כלומר, הוט פרסן לא יפעל. כן. כי אתה לא פרסן. אוקיי. אם עושים על מידנייט צ'אם פרסן והיא הופכת לדייר וולף, אז היא כבר לא צ'אם פרסן אני אמור. אוקיי, אז פרמנטי על זה. אם אנחנו מסתכלים על קנטריפים, אפשר לומר בלייד וורד, ואז ערן יגיד לא, אי אפשר. למה בלייד וורד? זה רזיסטנס לכל בלאמינג, סלאשינג ופירסינג שנעשו על ידי נשקים. weapons attack, שזה כולל מתקפות של כל מפלצת. תראה, אתה לא תאשר את זה, זה קאנטרי. זמן של ראונד, סל. חבר'ה, פרמנסי צריך להיזהר מאוד עם מה שעושים איתו, כי הוא עלול לשבור את המשחק מאוד מאוד מהר. לנשום אותו, ולראות שאתם לא שוברים את המשחק מאוד. לא, הכוונה הייתה רק לדאוג לתת לנו באפים קטנים. טוב, בגלל זה, שוב. זה הומברו שלי, ולכן הוא גם מאוד מאוד מוגבל, והוא עולה הרבה, ואם אני רואה שהוא שווה את המשחק, אני אתקן אותו. אני, אלון, אני רוצה greater invisibility, פרסטו. זה אני חושב שהוא... אני אהפוך אותך... למרות שזה concentration בעצם. כן, אתה יכול להיות greater invisibility, ואתה צריך דרכת 9 בשביל זה, לא? כן. מה זה? כן. אבל לא, זה concentration. זה קונסטריישן, כן. בגלל זה אמרתי, סין ויזיביליטי, אפשר, השאלה היא... לונג סטרייד זה נחמד, לצל נגיד. הבנתי, טוב, לא משנה, אני ארצה טון כשתוכל, אבל כרגע זה לא משנה, זה לא רלוונטי. אז רגע, שנייה. אז זה 4,000 למידנייט, 325... תלות בגזע של שחר, אה לא, יש לו דביל סייט, לא משנה. אלם, תוריד 60 גולד מהאינבנטורי, אני קונה אינסנס. אוקיי. ועם אחד מהם אני כבר מזמן את החתולה, אז יש לי עכשיו עוד 5. אוקיי. טוב, מה עוד? רגע. יש לי לונגס. האם אתם חותמים לסקרול על הגילדה שלו? אני בודק את זה, לראות כמה הוא רוצה כסף, מה הצטועה, אם זה שווה את זה. יהיה רעידות אדמה, צריך מישהו שישפץ מבנים, יש פה אחלה מקום לפרנסה, אז הוא בונה גילדה. אני הייתי חותם על זה, כאילו הייתה חותמת על החלק שלה, אבל זה חטיבה שלה. השאלה, יואל, אני שואל אותך ככה, מה אתה צריך לשלם עבור זה, ומה אתה מרוויח עבור זה? אני חושב שרישום גילדה צריך, אם אני זוכר נכון, 270 זהב בערך? אני חושב שזה רק הדמי רישום, זה... דמי רישום, כן. זה 10 או 15 פז, אבל אתה צריך לשלם לתחזק את זה כל חודש או משהו כזה. אוקיי. זה כסף קטן מבחינתנו, אבל זה אינקאם, זה עסק לכל דבר. כן, גם שלושה פושן אוף הילינג, מתישהו לקנות. אני חותם על זה. כן, גם שיר תחתום. מה אתם אומרים שאני אקח סטטיס פילד בתור לחש? אני בעד. כמו שיש לי, זה... לא, אז עדיף כמו שאתה תשתמש בו. אני... טלפורטיישן סירקל לא יעזור לנו במבוא. את דיברת על סינפטיק סטטיק, נכון? לא, סטטיק שטיל. סטטיק פילד זה משהו אחר. ערן אוסיף, שעושה לך אזור של הייסט או סלו. סטייסיס פילד. לא סטטיק פילד, סטייסיס פילד. אתם צריכים להעתיק אותו. לא, שירת הרמה. נכון.
אוקיי, אבל ספציפית, אבל ספציפית בשביל זה, אתם צריכים להעתיק אותו. אוקיי, אין אפשרות לקחת. כי זה הקיום שלו בעולם. כן, אז אני שוקל לקחת סקיל אימפאוורמנט, שהוא לחש נפלא. אני מציע לך לחכות עם הלחש, כי לאלון יש את המגילה של זה, והוא יכול ללמוד אותה, ואז אם הוא לומד אותה, הוא יכול להפוך אותה למגילה, ואז אתה תוכל ללמוד אותה. כן, אבל שיר לסורסר, היא לא יכולה ללמוד עם מגילות. אבל היא יכולה להטיל מגילות. נכון. אז, וזה נמצא ברשימה, אז היא לא צריכה ללמוד את הלחש כדי להטיל מגילה. כן. טוב. אז... זהו נראה לי, אז... נראה לי שקרנו, עוד משהו, לא? בוא... בואו נחשוב רגע, רצינו את הקסדות. לא, רגע, בואו נסגור, רגע, בואו נסגור את הקטע עם הקסמים שלי, אחר כך נדבר על... אין בעיות. גם את הקסדות אני יכול לפתור בצורה אחרת, אז... איזה קסדות? אז כרגע אנחנו נשקיע... ככה זהב, והכל. זה כבר קניתי. תן לי לבדוק. 7,325. ורן, שמתי ארקיין לוק על הדלת שלי. של החדר? כן. אוקיי. קיירו יש לו... דיספל. לסקרול יש דיספל מג'יק, אל תשכח. אוקיי, אז זה מה ש... אני עדיין לא אוספתי את הכסף מהבור לבנק, אני מעדכן בינתיים את הבנק. יש לנו כל החפצים שצריך למכור גם. שמצאנו מה... בסדר. אני מזכיר לכם, אנחנו באמת צריכים שתי חרבות מכסף? למה? לא. שתיים, ואמרתם על השנייה שעולה יותר לא למכור. בוא נמכור את היקרת את הזולה לשני. בוא נמכור, אם יש לנו חרבות מכסף, בוא נמכור. כמה מאיתנו כבר משתמשים בחרבות? חוץ ממני, אף אחד. זה גם לונגסון. לי יש סימיטרים. יש לך יופי, אבל את לא משתמשת בחרבות, את משתמשת בסימיטר. כי אני לא פוגע בכלום! אז מה, מה השם? אוקיי, סבבה. טוב, זה סגרנו. אז, רגע, נעשה את הטקס הקטן של קיירו. קיירו, טוב, אתה צריך לדבר עם ערן על זה. שמע, אפשר לבעת פה זה בכל מקרה. אחר כך נדבר איתו על זה. האם אתה רוצה לעשות פיין טראפס? לי את הקסם, אבל אם נמצא מגילה... לי יש! לי יש! האם יש עוד משהו מעניין שאתם רוצים לעשות בעיר לפני שאתם חוזרים למטה? אני חושב... מה השעה פה בעיר? אנחנו יודעים? מה? מה השעה בעיר? הגעתם צהריים מאוחרים, אני מניח שעד שסיימתם כל הבלגן עם בלקסטף והגעתם, אז כבר נהיה... התחיל לרדת ערב. אני רוצה... שלושה שיקויים דרך אגב. לא, אני מדבר יש איזשהו משהו משחקי מעניין או שזה רק רשימת קניות. לא, אני רוצה לחזור לבלק סטאפ, לראות מה קורה עם היה. כן. אני רוצה לעשות את הקטע עם קיירו משתנה, זה נראה לי מעניין. אז נראה לי אולי נעשה את זה במפגש הבא. גם או שאתה רוצה עכשיו? לא. אז אתם הולכים בערב... אני לא. לחפש את בלקסטאפ. יש לי תוכניות אחרות. אוקיי, מה התוכניות? אוקיי, אני רוצה למצוא את הפורטל הראשון שיש. נכון, יש את הפורטל שמביא אותנו מהקומה... אני חושב שזה מהקומה הראשונה לקומה של ה... לעשר? של האבומיניישן, כן. קיצר, ואני הולך להפעיל אותו עד שאני הולך לקבל את הסמל של הגובלין שמשרת, ואז אני הולך לעבור דרכו. אוקיי, קיירו הלך חזרה למבוך ועיקותם לא נראו עוד. אוקיי, רגע, אנחנו נחזיר 150 גולד. רגע, מה נחזור עם כל השמר? סיכוי טוב שאם אתה הולך לעשות את זה, אתה תמות לפני שתשיג את הגובלין. מה, למה? כי יש יותר דברים שגורם לך נזק. יש משהו לעשות עם החמר. שיר אומרת, היה לי בקרב האחרון צלקת פה ביד, אתה יכול להעלים אותה עם הלחש? אם רוצים לעשות משהו עם החמר. אני לא יודע, את שיר, כמה את שוקלת? לא, שחר, היית באמת רציני ואתה רוצה שנעשה את זה, אז אנחנו נעשה את זה, אבל אני אבטיח לך שהסיכוי יותר טוב שתמות. ואף אחד לא יש שם להציל אותך. אלון, 90 ליברה שיר שוקלת. אוקיי, אני
מניח שקיום שופט. צנקת. אני יכול להפוך אותך לעצמי? יש צנקת. יש. כן, עשיתי על עוד כסף. חבר'ה, אני די בטוח שלחש של דרואיד, רג'נריישן, עולה פחות! כמה? זה 150 גולד. כמה רג'נריישן עולה? אז אפשר להציע על הרג'נריישן ואז לחתוך את היד ואז תגדל את חדשה? זה מפחיד. anyway, אתם חוזרים חזרה. אני רוצה שלושה שיקויים, רגע, אתם הולכים לבלקסטאף בערב ומכוונים לתפוס את האחרי אוכת ערב, וכשאתם מגיעים אז אני יכול לחכות איזה חצי שעה לפני שהם מכניסים אתכם, והיא בדיוק מסיימת לכתוב משהו על איזשהו ספר גדול בשולחן שלה, והיא מסתכלת לכם כשאתם נכנסים. טוב, מי לדבר? אחרי זה אני אדבר על הבעיר הקטן. לא, באנו לבעיר. באנו לבעיר, אז... כן, הודיעו לי שהבאתם את הבהיר, הוא אכן קטן ונחמד. עוד משהו שאתם רוצים להגיד בנושא? כן, אני רוצה לבוא ולבקר אותו ולראות שהכל בסדר, ולראות אם הוא צריך לצאת להליכה. אנחנו נטפל בו פה, לא צריכים לדאוג לגבי זה. אם את רוצה לראות אותו, אז מאמפי יוכל להכניס אותך אם את רוצה. אני חושב שמה שאכפת לשאר מאיתנו זה... מאחר שזה כמובן משהו שעשינו אקסטרה, אני חושב שכן מגיע כאן איזשהו תגמול נוסף על הדבר הזה. זה חיה מאוד נדירה, מאוד חזקה, זה היה אחד הקרובות החזקים. ואיפה הכל של קיירו מגיע? כן, איפה הכל של קיירו מגיע? אם אירן לא מאפשר לי לעשות את זה, אז אני הגעתי איתכם. הוא מאפשר לך? לא, אני הבנתי את זה, אז אני הבנתי איתכם, כי חשבתי שאני עושה את זה, אבל לא הערכתי נכון אולי את הסיכון, אז אני איתכם. אמרתי לכם שאתם יכולים לעשות את מה שאתם רוצים, אני פשוט אשמח לבדוק אותו בעצמי אם אפשר, אבל אם כבר עשיתם את המסע אז בסדר, I'll indulge. מה אתם רוצים? לא משהו רציני, חשבתי אולי על איזשהו step of power או אולי rob of the match, פריטים שוליים, אני בטוח שהם בהישג ידך. היה לך כזה. היא כותבת משהו פתק קטן, היא כותבת משהו פתק קטן, ואז מחליקה אותו על החשכון שלך ואומר לך, כך, שם יש אחד כזה. אני מסתכל. יש שם את הכתובת של העירייה. של מה? של העירייה? של העירייה. אפשר לבוא ולקחת? אם תשכנע את הגבירה סילבר, אני נתת לכם. אוקיי, ותגידי. מי נהיית עושה? לא! את לא רוצה לדאוג לבעיר! ושיר כזה מראה לה, את רואה את המגן הזה? יש מגן כזה פי 3, זה השילד פלוס 1. פי 3, ליטרלי, מגן פלוס 3. משהו כזה פי 3 יותר טוב. חזק פי 3, חזק פי 3. אם כן, אז הוא כנראה בשימוש. אין לך חפש לתום כלשהו שיכול להניע. I'm just fucking greedy. Say thank you that you take care of a monster. Nice to see you too. Goodbye. בסדר, את רוצה להסתכל אולי על מה שקרה לסכין שלי? והיא כזה מוציאה את הסכין ומפרידה אותם? אני שמחה שמצאת סכין נחמד שהופך לחרב. את לא רוצה לחקור איזה חפץ קסום מסוכן ועתיק? תראה, אני אחקור על זה. אתה רוצה? אוקיי. אני אחקור על זה. אל תדאגי. אנחנו... אני לקחתי את הקסם היום, אני הולך להטיל אותו. יהיה לך... אנחנו נגלה קצת יותר היום. בכל מקרה, האם יש לך משהו שאת יכולה להציע לנו כדי שזה ייתן לנו מוטיבציה לתת לך עוד דברים בעתיד? מה? נראה לי הוא רוצה זהב. אני הייתי מעדיף באמת חפצים קסומים. אם זהב זה טוב, אם אין לך משהו חייב. אני אשמח לכל מידע שיש לך על מלך הגולגלות. בשביל חפצים קסומים שזה אתם יורדים למבוך, שם יש הרבה דברים. או, מבוך גדול. אני אשמח למידע על מלך הגולגלות, או מישהו שיחקור על מלך. מלך הגולגלות. שמה לי מוכר.
טוב, אני אבדוק את זה, וירשנת לעצמה איזושהי פתק בצד. דרך אגב... דם מבחינתי. דרך אגב, הבאתי לך שתי תלמידות. מה שלומן? הן כבר התחילו ללמוד? שלומן בסדר. הם ביקשו להשאיל משהו מהספרייה שלנו. נתתי להם עותק, והם יצאו לדרכם. עכשיו חשבתי שהן מתחילות ללמוד כאן. הם החליטו שהן עדיפות ללכת למקום אחר. אוקיי, זה החלטה שגויה לדעתי, אבל זו דירה שלהם. אני בטוחה שזה כן! שמה? מידת, את לא פה! בכל מקרה... בכל מקרה, אם נחזור לעניין... נחזור לענייננו, אני אטפל בך אחר כך. אז אמרת שיש אולי איזשהו זהב שאת יכולה לתת לנו בתור תודה על החיה הנדירה שהבאנו לך? אני לא הגזבר. אני בטוח אבל שאם תגידי לו להביא לנו תשלום, הוא ייתן. התשלום שלכם זה מה שאתם רוצים במבוך. לבהיר? איפה מצאתם את הבהיר הזה? אז כלומר זה שלנו, את רצית אותו אז. אם אתם לא רוצים אותו, אם אתם רוצים אותו, בהצלחה להתמודד איתו, אם לא, אני אשמח להתעניין בו, יצאו מעניין. מבקשת מאיתנו דמי טיפול, אוקיי? לא, בעקבות החלמו על האחסון. אז תתעלמי ממנו. את יכולה לעזור לי להשיג אישור הולכת ללטף את הגריפונים הגדולים? שמעופפים? בסדר, כן. רגע, אז ככה, אין לכם סמל של המשמר? לא, למה שיהיה לי סמל של המשמר? לא, נסתכל, אני שואל אתכם, אין לכם איזשהו... קיירו וסקול, that's it! כן. קיירו וסקול. כן, אני חושב שאני יכול לארגן לכם זמן ביקור, מתי? לא אכפת לי. מחר? טוב, זמן ההתייחדות שלך עם הגריפונים לא מעניין אותי שיר, אני סיימתי כאן את השיחה. שיהיה לך בלק סטף המשך ערב נעים. אני כאן להקלות, ואז יוצא משם. ראיתי את הקיירו, השגנו משהו טוב. אני שמח בשבילך ואני... באנו תשלום נהדר מזה, אני מאושר. שיר, אני שמח בשבילך ואני מצטער בצערם של הגריפונים. בכל מקרה, בואו נלך לשתות משהו. ואת מידנייט, בתור יצור קטן יש לך פה מאוד גדול. שתילי אלה. עם הגישה הזאת אני לא בטוח שסימצאי מייץ' ירצה אותך. I'm an independent person! בכל מקרה אני ממשיך ללכת משם לפעם שלנו. אבורוס בערב יעשה את הטקס על עצמו. כשאבורוס יצא אתם תראו אותו מאוד מאוד מלוכלך, מקלי, וקצת יותר גבוה, קצת יותר אלגנטי. קצת יותר טוב. אבורוס, ביטלת את הרחש? כן. נראה לי שפספסת באוזניים אחד קצת יותר גבוה משנייה. אני יודע שאני עושה את זה מושלם. שיר עושה פרזוויטיישן ויוצרת מראה ביד שלה וליחה לו את זה מול הפרצוף. אולי יש שם משהו? אני לא יודע. לא. מי די שתמקד מול תוקש האורך? אוקיי. לא. טוב, אני חושב שסיימנו. יש כאן עוד משהו שמישהו רוצה לעשות? אני מוכן להמשיך רולפליי, אין לי שום בעיה עם זה. אני עושה חישובים. פשוט חסרים לנו שני שחקנים בכל מקרה. כן. שחקן וחצי. לא... כן, אבל בכל מקרה, אני חושב לפחות שיכולנו לרדת למבוך ואפילו להתחיל לחקור. אנחנו ארבע שחקנים די חזקים, אני לא מאמין שנתקלים בעוד בעיה. בבקשה. לא יודע, חסרים שחקנים ו... אוקיי. אפשר לסגור עכשיו.
אפשר לסגור, אבל להישאר ברולפליי, וזהו. כאילו, בלי לא לעשות משהו מקדם. לא, לא כתבתי סלש אר לפני. אוקיי. אני בוחר לחשים. פיין טראפס, הלחש, אפשר לעשות לו פרנסי? שלח את... מה הלחש? על מה הוא משפיע היום? כי אם הוא משפיע על חדר, זה לא יעזור. הוא אינסטנטניאס. אז מי? אינסטנטניאס? אז אי אפשר. טוב, אם לא רוצים לעשות עוד משהו משחקי, אפשר לסיים ולנהל מכניקה אחר כך. אוקיי, האמת, יאללה, אני בעד לסיים ולדבר איתך עכשיו על מכניקה של צ'יינג'לינג. אוקיי, אז אני אסיים פה, ולהתראות.